בעצמי כי באתי כבר לקחת את משליה שלי כולם שומרים ממני מחק הם קוראים לי השורפת אני טורפת זה יופי, יופי, יופי אתם מגיעים איתי עד לגמר התוכנית הזו היא הדבר הכי חשוב בחיים שלי בכל זמן שאנחנו משובצים ביחד היא תהיה גם הדבר הכי חשוב בחיים שלך ראיתי את עכשיו בטלוויזיה כל שאתה אומר אמרי, אתה בא? תראה במסיבה? כן, אולי נתראה אם זה היה תלוי בי הייתי מזמינה אותך סורי דנה, תראו את הביטל אח שלי לקופת היסטוריה הוא חתיך, הוא שרמנטי אבל זה טוב לחלק הראשון של התכנית תומר! איך? לא יודעת אז אולי נביא לו רומן אתה עשית כל מה שהם אמרו לך כל הזמן. לא הייתה לי ברירה. מפורסמת